אם אתם מכירים אדם שמאלי בוגר, הסיכויים הם שהוא היה צריך ללמוד לכתוב או לאכול ביד ימין. ובמקומות רבים בעולם עדיין נהוג להכריח ילדים להשתמש ביד הנכונה שלהם. אפילו המילה ימין באנגלית משמעותה נכון או טוב, ולא רק באנגלית, אלא גם בשפות רבות אחרות. אבל אם להשתמש ביד שמאל זה כל כך לא נכון, אז למה זה קורה מההתחלה? היום בערך 10% מאוכלוסיית העולם הם שמאליים. עדויות ארכיאולוגיות מראות שזה היה כך לפחות במשך 500,000 שנה. כשבערך 10% מהשרידים האנושיים מראים את ההבדלים המשויכים באורך הזרוע וצפיפות העצם, וכמה כלים ופריטים עתיקים מראים עדויות לשימוש ביד שמאל. ולמרות מה שחושבים אנשים רבים, אנחנו לא בוחרים ביד הדומיננטית. ניתן לצפות אותה אפילו לפני הלידה בהתבסס על התנוחה של העובר ברחם. אז אם יד דומיננטית היא מולדת, האם זה אומר שזו נטייה גנטית? ובכן, כן ולא. תאומים זהים בעלי אותם גנים יכולים להיות בעלי יד דומיננטית שונה. למעשה, זה קורה באותה תדירות כמו אצל אחים אחרים. אבל הסיכויים להיות שמאליים או ימניים נקבעים על ידי היד הדומיננטית של ההורים שלכם ביחסים מפתיעים בעקביותם. אם אביכם שמאלי אבל אמכם ימנית, יש לכם סיכוי של 17% להיוולד שמאליים, בעוד שלשני ימניים יהיה ילד שמאלי רק ב10% מהמקרים. נראה שיד דומיננטית נקבעת כמו בגלגול קובייה, אבל הסיכויים נקבעים על ידי הגנים שלכם. מכל זה משתמע שיש סיבה שהאבולוציה יצרה יחס קטן של שמאליים ושמרה עליו במשך אלפי שנים. ובעוד שהיו כמה תיאוריות שניסו להסביר למה יד דומיננטית קיימת בכלל, או שניסו להסביר למה רוב האנשים ימניים, מודל מתמטי עדכני מציע שהיחס האמיתי משקף השפעה של נטייה תחרותית ושל נטייה לשיתוף פעולה על האבולוציה האנושית. התועלת ביד שמאל דומיננטית היא הכי ברורה בפעילויות שכוללות יריב, כמו לחימה או ספורט תחרותי. לדוגמה, בערך 50% מהחובטים הטובים בבייסבול היו שמאליים. למה? חישבו על זה כעל יתרון מפתיע. מפני ששמאליים הם מיעוט. גם מתחרים ימניים וגם שמאליים יבלו את רוב זמנם בלשחק ולהתאמן מול ימניים. אז כשהשניים עומדים אחד מול השני, השמאלי יהיה מוכן טוב יותר מול היריב הימני, בעוד הימני יהיה מוכן פחות. תיאוריה זו, בחוסר האיזון באוכלוסייה נותן יתרון ללוחמים או אתלטים שמאליים, היא דוגמה לבחירה תלוית תדירות שלילית. אבל לפי העקרונות של האבולוציה, קבוצות שיש להם יתרון יחסי נוטות לגדול עד שהיתרון נעלם. אם אנשים היו רק נלחמים ומתחרים במהלך האבולוציה האנושית, הברירה הטבעית הייתה מובילה ליותר שמאליים שיצליחו עד שהיו כל כך הרבה מהם שזה לא היה נכס נדיר יותר. אז בעולם תחרותי לגמרי, 50% מהאוכלוסייה הייתה שמאלית. אבל האבולוציה האנושית עוצבה על ידי שיתוף פעולה וגם על ידי תחרות, ולחץ לשתף פעולה דוחף את התפזרות היד הדומיננטית לכיוון השני. בגולף, שבו ביצועים לא תלויים ביריב, רק 4% מהשחקנים הטובים ביותר הם שמאליים, דוגמה על התופעה הרחבה יותר של שיתוף כלים. ממש כמו ששחקני גולף צעירים יכולים למצוא בקלות יותר מקלות גולף לימנים, הרבה מהכלים החשובים שעיצבו את החברה היו מתוכננים עבור הרוב הימני. בגלל שהשמאליים לא טובים בשימוש בכלים אלה, עם שיעור תאונות גבוה יותר, הם היו פחות מוצלחים בעולם שיתופי לגמרי, ולבסוף היו נעלמים מהאוכלוסייה. אז על ידי צפייה נכונה של ההתפלגות של אנשים שמאליים באוכלוסייה הכללית, וגם שימוש במידע מענפי ספורט שונים, המודל מראה שההישארות של השמאליים כמיעוט קטן אבל יציב משקפת שיווי המשקל שמגיע מהשפעות תחרותיות ושיתופיות שמשפיעות במידה שווה במהלך הזמן. והדבר הכי מעניין זה מה שהמספרים יכולים לספר לנו על האוכלוסיות השונות. מההתפלגות המוטה של רגל דומיננטית בחיות שיתופיות, לאחוז הגבוה מעט יותר של שמאליים בחברות תחרותיות של ציידים לקטים. אולי אפילו נגלה שהתשובות לחלק מהחידות של האבולוציה האנושית המוקדמת כבר בידינו. המשיכו ללמוד עם הסרטונים האלה ואל תשכחו להירשם. אל תפספסו אף הזדמנות ללמוד משהו חדש.